השמיים לרוח, אנשים מתחתנים סביבי חרות. גם אני רוצה קצת לנוח, אז אני אשב רים שהאדמה שלנו מסתובבת סביב צירה. היי, איפה הטיל שלי? מסתובב, זה דבר נורא. איזה כלבה אני, לא כל כך יפה. לא בת 16, התעוררתם מה החבורה של חרות, אבל יודעת משהו על העולם. נצלם לפה, בוא נבלה מסריח. ואם הוא רציני, או רציני אני לא יודעת, ואם הוא רק רוצה תמורת מילה אחת, אני אתן כל כך הרבה. איזה יופי, איזה צלילות, ממש כמו קריסטלים, ואני לא מדברת על הסמים שאני לוקחת. כמו בתחנת רכבת נידחת שרצה בי סליחה נבלה, סליחה. חזר בו עם עלות שחר. אחריך, רק רציתי לציין את זה ולהמשיך. כבר מיליון שנה. כמה יכול לבעור אדם? אגב, זה לא אישי, זה רק כדי לפגוע. בסך הכל, בשביל מה? מוכנים לזה? אוי, תעוף לי פה כיסא מסריח, בשביל מה? לא כל כך יפה, לא בא, אבל יודעת משהו על העולם הזה. אתה תשרוף פה אותנו, אתה רוצה שיהיה תסון הקרמל? שוב, סדרי. לא יודעת את המילה, אפסים וסרחים. אתן כל כך הרבה. בשקל 70 את תתגרי את עצמך. יש פה אנשים, יש פה אנשים, אני לא מאמינה. יש פה אנשים. אני רוצה עוד מחיית כף אחת, באמת, מחיית כף אחת. מחיית כפיים ליאן עמונה! תודה. אמרנו לכם שאין דברים כאלה. לרדת
מה, כאילו לרדת? לא, לרדת לציונה. אז אני ארד מהבמה פשוט. רגע, תקפצי. טוב, נחיל כפיים ליאנה מונה. כדאי. רגע, לא, שנייה, רגע, אני בינתיים.